שקר המותגים, מחר אחרי החדשות. הלוואות בין אנשים, מה שנקרא הלוואות חברתיות, על זה כבר דיברנו כאן בעבר, אבל עכשיו מציעים לנו מסלול השקעה חדש וחלופי שמתיימר להפוך את ההלוואות בין אנשים למוצר פיננסי נזיל. כלומר, עם אפשרות לממש בכל רגע וגם להרוויח הרבה, יחסית, אחוזי ריבית גבוהים יחסית. מעניין? אז הבאנו לאולפן עכשיו את דוקטור גל אביב, איש בלנדר. שלום לך. שלום לך, גדי. אוקיי. קודם כל תסביר במילה מה זה הלוואה חברתית, או איך שתקרא לזה? כן, אז היום בעצם כשאנחנו לוקחים את כספנו והולכים לבנק ושמים אותו באיזה תוכנית חיסכון, הבנק לוקח את הכסף שלנו, נותן לנו 0% ריבית עליו, ובתמורה לוקח את הכסף, מלווה אותו לאנשים אחרים, ומרוויח עליו באזור 8% ריבית. אנחנו בבלנדר מאפשרים בעצם לנו, לאנשים כמונו וכמוך, לקחת ולתת הלוואות לאנשים אחרים דרך הפלטפורמה, כאשר כל הרווח הולך ומגיע חזרה אלינו. טכנית זה איך זה הולך? נגיד, יש לי 200,000 שקל. מה הסכום המינימלי, אגב? הסכום המינימלי זה 5,000 שקלים להלוואה, וטכנית אתה פשוט בא ונרשם באתר או באפליקציה הסלולרית של בלנדר. כן. התהליך מאוד קצר, ידידותי, בטוח ושקוף, ואז אתה יכול או לתת הלוואה, או לקחת הלוואה, והכל בצורה אינטרנטית, בלי סניפים, בלי מסמכים. אבל זה לא ספציפית למישהו ספציפי, אלא אני מכניס את זה לאיזה סוג של קרן שאתם יצרתם, נכון? זהו, לכל אחד באמת יש פורטפוליו הלוואות מפוזר על הרבה מאוד לווים שונים, וכל אחד מהמלווים אצלנו, הכסף שהוא מפוזר. יש לנו מלווים עם מעל 250 הלוואות שונות שמפוזרים. בסכומים קטנים? בסכומים קטנים, כן, כל אחת מהלוואות. שאני בוחר את הלווים שלי? לא, התהליך נעשה באופן אוטומטי על ידי המערכת, והמערכת מייצרת לכל אחד מהמלווים. ומה אני מקבל כמלווה? הריבית השנתית שמתקבלת בבלנדר היא כ6%. זה לא רע יחסית לריביות של היום. זה פנטסטי. זה בעצם אנחנו לוקחים את אותה רווח שעושה הבנקים, אנחנו מחזירים את זה חזרה לאנשים בעזרת בלנדר. ומה מקבל המלווה? מה היתרון שלו? זה מה שמקבל המלווה. לא, מה היתרון שלו לעומת לקחת מבנק או... היום, הלווה אתה מתכוון, הלווה, סליחה, כן. הלווה היום, מתי שהוא לוקח הלוואה בבנק, גם כן היא תהיה יותר יקרה, גם אתה צריך להגיע לסניף, אתה צריך להתווכח עם הפקיד, וכל מה שקשור בזה בבלנדר, הכל פשוט, ידידותי, בטוח ושקוף. ואתה יודע מה השאלה המרכזית? שקוף, וזה נשמע טוב, אבל מי ערב לי שהכסף יחזור אליי? אז דבר ראשון, בוא נדבר על מספרים. בבלנדר ניתנו עד היום מעל 10 מיליון שקלים, כאשר 0% דיפולט, 0% כשלים במערכת. כן, זה נתון לא נורמלי. האנשים אמינים בישראל בסוף היום. דבר שני, יש לנו גם את הפיזור הרחב, וגם יש לנו את קרן הביטחון, שמגינה על המלווים, במקרה ש... מה הסכום המקסימום שאפשר ללוות מקרן כזאת? לא מקרן, אפשר ללוות בעצם בבלנדר עד 30... כן, דרך הפלטפורמה. הלווה יכול ללוות עד 30,000 שקלים, כאשר המלווים בעצם מ5,000 שקלים, ויש לנו מלווים גם שהעבירו מעל 1,000,000 שקלים למערכת. נשמע מעניין, חברתי, יפה. טוב, כל אחד ישקול את ענייניו, ותודה רבה שבאת. תודה רבה, תודה רבה. זהו, אין ברירה, צריך לסיים. הפייסבוק והמייל האדום שלנו לרשותכם, להמשך קשר.